הבית של מיץ פטל עמד בקצה החורשה. היו לו וילונות צהובים, חלונות ירוקים ודריסים אדומים. החיות בחורשה שאלו, אבל אף חיה לא ידעה. אחר הצהריים הלכה לה הג'ירפה בשביל ואת מי פגשה? את האריה. שלום ג'ירפה, רוצה לבוא איתי? שאלה הג'ירפה. מי זה מיץ פטל? השיב האריה. אמרה הג'ירפה. הלכו והלכו עד שהגיעו לבית שהיו לו תריסים אדומים, חלונות ירוקים ווילונות צהובים. צלצל האריה בפעמון הקטן שבדלת. צלצל האריה בה. צעק מיץ פטל. קראו האריה והג'ירפה. ג'ירפה ואריה. צעק מיץ פטל. לדעת מי אתה? קראו הג'ירפה והאריה. אמר מיץ פטל. לא. אמרו יחד. איפה חיה אתה? יחד לנו בבקשה את הדלת. צעק מיץ פטל. שאלה הג'ירפה בלחש את האריה. יש לי רעיון. לחש לאריה. חבר עד שיצא מיץ פטל מהבית שלו ואז נראה מי הוא. הלכו והתחבאו מאחורי שיח רחב. אמר האריה בעצב. ג'ירפה! שאלה הג'ירפה. רואים את הצוואר שלך, רואים את הראש שלך. מיץ פטל נראה ויוצא מהבית. שאלה הג'ירפה. יש לי רעיון. השיב האריה. חבר, מאחורי עץ גבוה. התחבאו שניהם מאחורי ראש גבוה. אמרה הג'ירפה בעצב. שאל האריה. רואים את הראש שלך, רואים את הזנב שלך. מיץ פטל נראה ויוצא מהבית. עמדו שניהם עצובים ולא ידעו מה לעשות. אז אמר האריה. יש לי רעיון. את תתחבאי מאחורי עץ גבוה ואני מאחורי שיח אחד. התחבא האריה מאחורי שיח רחב. התחבאה הג'ירפה מאחורי עץ גבוה. עמדו בשקט והביטו אל הבית של מיץ פטל. עמית, שקט! ורגל קטנה, לבנה, נחמדה ויפה הציצה. הנה מיץ פטל! צעק האריה. מיץ פטל שמע את הצעקה ומיד סגר את הדלת. אמרה הג'ירפה בכעס. בכה האריה והבטיח שלא יצעק שוב. עמדו בשקט. פתאום נפתחה הדלת. ומה הם ראו? שתי אוזניים ארוכות, לבנות, מבריקות, חלקות. צעק
צעקה הג'ירפה. מיץ פטל שמע את הצעקה ומיד סגר את הדלת. כעס האריה. עוד פעם מתגלח. בכתה הג'ירפה והבטיחה לא לצעוק שוב. עמדו בשקט וחיכו. ואז נפתחה הדלת והם ראו רגל לבנה ועוד רגל לבנה, שתי אוזניים לבנות וארוכות, גוף לבן וקטן. הם עמדו בשקט ולא צעקו. והנה סוף סוף מיץ פטל הארנב. לקח מיץ פטל מהדר. תפורה מהדר, איפה המהדר? לקח מיץ פטל מהדר, וירטואלי, דמיוני, והתחיל לעדור בגינה. קראו האריה והג'ירפה מאחורי העצים. אף אחד לא יודע מי אני. אמר מיץ פטל. אף אחד. זה סוד. אבל אנחנו לא יודעים מי אתה, ואתה לא יודע איפה אנחנו. קראו הג'ירפה והאריה. הביט מיץ פטל בכל הכיוונים ולא ראה שום חיה. אז מי אני? נראה אם אתם יודעים. אתה פיל. שטויות. אז אתה אולי יתוש. שטויות במיץ עגבניות. אתה נמר? לא, מה פתאום? צפרדע? מה פתאום? שטויות. כיפות. לא. צעקו הג'ירפה והאריה ביחד. איך ידעת? שאל מיץ פטל, ומרוב תימהון שכח לסגור את הפה. גילינו. אמרו ויצאו מאחורי העצים. יצאו מאחורי העצים? ויצאו מאחורי העצים. חבר שלנו. בסדר. השיב מיץ פטל. אבל מה נעשה? התחרות. הכריז האריה. צמחה הג'ירפה. התחרות. 1, 2, 3. ספר מיץ פטל והם התחילו לרוץ. מיץ פטל רץ מהר, דילג וקיפץ, רץ ודילג. הוא השיג את האריה, עבר את הג'ירפה, הגיע לבית, נכנס פנימה וסגר את הדלת. הגיעה הג'ירפה, נושמת ונושפת. נושמת ונושפת. הגיע האריה, נושף ונושף. הביטו למטה ולמעלה, ימינה ושמאלה, קדימה ואחורה. ומיץ פטל איננו. צלצל האריה בפעמון הקטן שבדלת.